ברק אומרת ככה, מחאה המונית תחת הסיסמה דמוקרטיה. למה? כי הסיסמה דמוקרטיה היא קונה לבבות. מטרה השנייה, מרד בצבא. כאשר יש מרד או סרבנות בצבא, זה תמיד בא מיחידות עילית. יחידות שמשקלן הוא הרבה יותר מעבר למספר שלהם בצבא. הדבר השלישי הוא כמובן גיוס האליטה הכלכלית, בעיקר מי שניזונים מההייטק הישראלי, שהם מאיימים להפיל את השקל, הם מאיימים להפיל את הכלכלה. קטסטרופה כלכלית. משבר חוקתי. כלומר, להעמיד את בית המשפט העליון מול הכנסת כשני גופים, ועכשיו אתם, ראש השב"כ, ראש המוסד, הרמטכ"ל, תגידו למי אתם נשמעים. השלב החמישי זה שלב ההתערבות הבינלאומי. יצירת לחץ על ישראל מבחוץ, בעיקר דרך ארצות הברית, כדי ליצור בציבור תחושה של פאניקה שהנה ארצות הברית נוטשת.